שלום, אני שיר, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני כאן היום לבדוק את בוסטן 15, מסעדה שהפכה להיות 100% טבעונית לא מזמן, והשמועה אומרת שיש פה אוכל פשוט מצוין. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. שלנו פה בבוסטן 15, ואני חייבת לומר שאני מרגישה שגיליתי פנינה אמיתית בסצנת הקולינריה הטבעונית בישראל. האוכל טעים וטרי, ממש ארוחת שוק במיטבה. אפשר לראות שכל אחד ואחד מחומרי הגלם הגיעו היום, נחתכו במקום, הוכנו ברגע הזמנת המנה. זה פשוט מנות שעשויות בדיוק כמו שצריך. כמו שאמרנו בהתחלה, המסעדה הפכה לא מזמן להיות 100% טבעונית, ויש פה מבחר עצום של מנות טבעוניות שגם משתנה כל יום. והמנה שאנחנו הכי הכי ממליצים עליה, שהיא גם מנת הבית, או הלזניה הטבעונית, שהיא משהו מיוחד. המנות היחידות שלא מוכנות במקום הן המנות האחרונות, הן קצת פחות טעימות יחסית לשאר התפריט. בואו לבוסטן 15, מגיע להם המון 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 תמיכה והצלחה בדרך החדשה שלהם כמסעדה טבעונית. אני בוודאות אחזור לפה, ואפשר למצוא את כל הפרטים עליהם באתר שלנו בויגן פרנדלי. וזהו, אני מאוד מקווה שנהנתם לצפות, ואנחנו נתראה בביקורת הבאה. ביי!